טיפ כיצד לעצב גינה. ככה, אנחנו דבר ראשון שאנחנו עושים, אנחנו קודם כל יוצרים בגינה שלנו צמחי בסיס. מה זה צמחי בסיס? זה צמחים שהם ירוקי עד, שנמצאים כל השנה. על המבנה הזה אני צריך גם להתחיל לעשות מבנה של גובה. יש דברים שהם גבוהים יותר ודברים שהם נמוכים יותר. ואחרי שאני קבעתי את הבסיס, אני יכול להתחיל ללכת, להתחיל לשחק עם כל הנושא של צבע. אז אני מתחיל להכניס גם פרחים עונתיים, וגם חלק מהמשחק שאני עושה זה גם בצבעוניות על ידי עלים. אני לוקח עלים בצבע בורדו, עלים בצבע אפור, עלים בצבע סגול ועלים בצבע ירוק בהיר וירוק כהה. בצורה כזאת, לאט לאט לאט, אני מצליח לבנות גינה שהיא מאוד צבעונית ולא בהכרח רק על ידי פרחים. ההתמחות של המשתלה, משתלת ירקונים, זה בלדעת לבוא אותה, להגיע לצרכן ולקחת אותו ולעזור לו להגיע באמת למימוש כל הפוטנציאל של הגינה. זה ההתמחות של המשתלה שלנו. הקרדיט לטיפ הזה הוא של אודי ממשתלת ירקונים.